השנה ביריד הספרים הבינלאומי בבייג'ין 2026 בחרנו להציג בביתן שלנו כמה ספרים שיצאו לאור לאחרונה בסינית אחרי שמכרנו את זכויות התרגום שלהם. הספר הראשון הוא ספרה של הילי כוכב והורים טובים בתחום הפסיכולוגיה וההורות. הספר השני, ספרה של דוקי כהן בתחום זוגיות והתמודדות עם בני זוג במצבים קשים. הספר הזה, ספרו של יאיר אפטר, בנושא של אלימות של גברים, פסיכולוגיה, קרימינולוגיה. ספרו של צבי לניר, Thinking Like a Fox, חשיבה עסקית שונה מהרגיל שלנו. הספר של יעל אברהם, טיפול בילדים דחויים להורים, למורים ולחברה. ספרה של כלנית בן ארי, שנמצאת עכשיו גם בטלוויזיה בחתונמי, על הורות. והספר הזה שממש יצא לאחרונה, חם מהתנור, קיבלנו הפתעה בבוקר, ספר להמציא כל בוקר מחדש, שיצא בהוצאת ידיעות אחרונות, של גלית חמו וסופי שולמן. זו עסקה שסגרנו עבור ידיעות אחרונות, והיום הגיע העותק הראשון לדוגמה. ברכות.